מחפש אישה. דווקא מביא פרנסה יפה, יש לו בית גדול, הרבה חדרים. ויש גם ילדים, היא הטיפשה שתלך שמה. איך אבא יכול לעשות ככה לילדה שלו? אין לך בכלל אמונה? גם מה תגיעי לזה? תביני שהיצר הוא לא אויב. אני לא באתי לעולם בשביל לעשות ילדים ולעבוד בבית. תלמדי לחיות עם זה, תתרגלי. כמוך? הלכת רחוק, רבקה ברבנל. אני אין לי חיים בלעדיה. עד שלא תגיד לי איפה היא, אני יושב כאן ולא זז. מה שמך, עזרעים? שווי ראש. המן! זה הפרצוף שמחת תורה הזה, מזל שיש לך אוזניים לעצור את החיוך. ניסיתי להרגיש חופשייה. יכול להיות שהרגשתי משהו שאסור היה לי להרגיש.